כן. אוקיי, אז היום 25, אם אני לא טועה, 25 בנובמבר 2020, זוהי הפגישה, אם אני לא טועה, 54 שלנו, ואני התייעצתי קודם עם אדם, ואני מקבל את דעתו, אמרתי לו, שמכיוון שאנחנו כבר קוראים את פן יבלובסקי איזה 5-6 שיעורים, ועוד לא גמרנו, ואצה לי הדרך שנחליף טקסט וסביבה ואווירה, אז אדם אמר שהוא מעדיף שנגמור. אז אני מקבל את דעתו, אבל אני מציע שלא נמשוך את זה יותר שיעור או 2 או 3, ואני מציע אדם ואולי בלה כשתבוא, אם היא תבוא, יקראו, אני פה. כן, שלום בלה, והם יקראו ואני ישר מתרגם כדי להאיץ את הסיום, וכמובן שאם יש שאלות והתרגום לא מספיק, אתם שואלים וכולי, לא שאני משנה את השיטה, אבל כדי שנגמור ונוכל לעבור, אני הצעתי לאדם שאם נגמור הפעם או בפעם הבאה, שנעבור לא לפיינר, שזה טקסט יותר קצת קשה, אלא נעבור לדר טונקלר, לדר משוגנר מלמד, שאתם קיבלתם כולכם, שזהו מונולוג אנטי מלחמתי על רקע מלחמת העולם הראשונה, ואז גם נגיד כמה מילים על דר טונקלר, שלדעתי ראוי שבפורום של כמה אנשים נגיד משהו על דר טונקלר באופן כולל, כי הוא ללא ספק, לפחות לפי דעתי ולא רק לפי דעתי, ההומוריסט הגדול אחרי שלום עליכם בפולין בשתי מלחמות העולם. ואולי אני ארשה לעצמי לפני שאנחנו חוזרים לפן יבלובסקי בשיטה שהצעתי, כדי לסיים יותר מהר, אם כי לא בחיפזון, אני הייתי רוצה להגיד כמה מילים על דר טונקלר, ובפעם הבאה נרחיב עוד יותר. אני רק רוצה להגיד משהו קטן, ב7 אני צריכה לצאת מהשיעור, אז אני מודיעה מראש. אוקיי, בסדר, תודה רבה. סליחה, ערב טוב לכולם. יש פרופסור, אני ראיתי פילם Yiddish from Yiddish Book Center. There was the conference about the Rachmil bricks. כן. And I saw in the books, because it's the new book, because it was about the book May God Avenge Their Blood. It's the new book. כן, זה תורגם באנגלית, נכון. כן. אבל I am not sure if I saw your photo there. Can you be? You shouldn't see my photo. I am not Rachmil bricks. Yes, but there was, I think, you know, in the 1970 was, your name was mentioned. כן, אבל it was mentioned מכיוון שאני ראיינתי את ירחמיאל בריקס ב-1970, אבל על זה נדבר אולי פעם אחרת, כן? אני לא רוצה לערבב יותר מדי דברים ביחד. אז אני חוזר למה שרציתי לפני שנקרא את יבלובסקי. אני רוצה להגיד כמה מילים על דר טונקלר, כמין פרומו לדר משוגנר מלמד. כאשר סיפרתי לזוגתי שתחיה, שאני רוצה לקרוא איתכם את דר משוגנר מלמד של דר טונקלר, אז אשתי אוהבת לנחש מה אני אגיד, כי היא אומרת שהיא מכירה אותי, והיא באמת מכירה אותי, והיא הזכירה לי
איך אני הגעתי להתעניין בדר טונקלר. ואני באמת רוצה לספר את זה. האבא של אשתי הוא יליד אוקראינה. יליד 1908 נדמה לי. והוא קרא כמובן כמו כל יהודי בפולין או באוקראינה בשתי מלחמות העולם, הוא קרא עיתונות ביידיש. ודר טונקלר כתב המון בעיתונות המרכזית ביידיש בוורשה. למשל בעיתון דר מומנט יש לו כ-1,400 הומורסקות במשך 20 שנה בין שתי מלחמות העולם, בין סוף 1918, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ו-1939, הוא פרסם שם כל שבוע. היה לו גם סקציה הומוריסטית קבועה, וכל שבוע הוא פרסם בסקציה ההומוריסטית, וגם מחוץ לסקציה, הומוריסטיקות בעיתון מחוץ לסקציה ההומוריסטית. דר טונקלר היה מוכר לכל יהודי בפולין בין שתי מלחמות העולם, כי דר מומנט, העיתון, היה עיתון מרכזי שכולם קראו. וכשאני אומר כולם קראו, אני אומר גם יהודים דתיים קראו את דר מומנט, וגם יהודים חילוניים קראו, גם בודהיסטים וגם ציונים, כולם הכירו את דר טונקלר. עכשיו, כאשר האבא של אשתי, אחרי שהתחתנתי עם הבת שלו, ונפגשנו, הם עלו ארצה, חיו בירושלים, אז יום אחד הוא שואל אותי, תגיד, אתה מלמד יידיש באוניברסיטה העברית, כן? אתה מכיר את דר טונקלר? אמרתי, לא. הוא אמר, בושה וחרפה. איך מי שעוסק ביידיש לא יכול להכיר את דר טונקלר? עכשיו, באותו זמן, פרופסור חיים ביינארט, שהיה פרופסור להיסטוריה יהודית באוניברסיטה העברית, הוא היה מדקלם את דר טונקלר, דקלום, כן? מדקלם את דר טונקלר בעל פה. ושמואל אשכנזי, יהודי חרדי ממאה שערים, שעבד בספרייה הלאומית במפעל הביבליוגרפיה. פעם סיפרתי לכם, הוא ישב דלת ליד הדלת שלי במפעל מנדלה. ויום אחד אני נכנס אליו, ומספר לו שאני מתעניין בדר טונקלר. רב שמואל אשכנזי, שהיה בא ממאה שערים כל בוקר עם קפוטה, כן, יהודי דתי, הוא פתח מגירה והוציא ביבליוגרפיה של כתבי דר טונקלר שהוא היה לו במגירה. כולם הכירו. אז כאשר האבא של טובה אשתי אמר לי, איך אתה לא יודע מי זה דר טונקלר? התחלתי לקרוא, וראיתי שדר טונקלר פרסם 32 ספרים בפולין בין שתי מלחמות העולם. ובאותה שנה, 1979, נסענו לשבתון לאיבו. ואותה שנה הזמנתי מאיבו, ממכון איבו בניו יורק, מהספרייה את הספרים של דר טונקלר, והתחלתי לקרוא ולאסוף הומורסקות
שהן עדיין אקטואליות בשנות ה-70 וה-80 של המאה שעברה. וככה התחלתי להתעניין בדרטונקלר. אני יודע שיהודית אפילו מתרגמת את דרטונקלר, נכון? כן, כן. כן. כן, כי חבל לי שהילדים שלי לא יכירו אותו. זה כל כך מצחיק. נכון. עכשיו, כשאת אומרת את זה שחבל לך שילדים שלך לא יכירו, גם לי היה חבל בניו יורק, בשבתון ב-79, והתחלתי להקריא לילדים שלי בתרגום סימולטני לעברית. ומתי היה זמן בשבתון להקריא לילדים? בסנדייס, בימי ראשון, שלא עובדים בניו יורק, ובבית ששכרנו, למיטת ההורים, היה מה שקוראים שני מזרונים. מזרון למטה ועליו מזרון מהפירמה פולמן, שיש להם קפיצים שברגע שאתה צוחק, אז אתה מתנדנד. אז בימי ראשון, בבוקר הילדים שלי, שני הילדים היו נכנסים למיטה שלנו, הייתי מקריא להם בתרגום לעברית, כולנו צחקנו והתנדנדנו על המזרונים האלה. זה כדי להגיד שגם לילדיי, שאז הם היו 8 ו-12, כן? זה אמר משהו. בסיכום, אין ספק שגדולתו של דרטונקלר היום היא בזה שההומור שלו הוא אקטואלי ותופס גם בימינו. למה? אם להגיד את זה מהר ובקיצור, בגלל שתי סיבות. א', מכיוון שהוא עוסק בנפש האנושית והיהודית, וב', מכיוון שההומור שלו הוא בדרגה כזאת גבוהה, שהוא מצליח להמחיש את הפער, את האביס, את התהום שיש בין הרצוי למצוי. בין מה שבני אדם היו רוצים שיהיה, לבין מה שיש במציאות. כהוכחה עד כמה של דרטונקלר כיום מדבר אל בני אדם, לפחות ליהודים. ישנה העובדה כי אחת מהאסיסטנטיות שלי ב-2015 עד 2017, רי ג'יי טורנר, שאנחנו קוראים לה רייזה, והיא קוראת לעצמה רייזה, שבאה מניו יורק לאוניברסיטה העברית ללמוד יידיש MA, ועבדה איתי כעוזרת מחקר בין 2015 ל-2017. לפני 3 שנים, כיום היא בפריז, לפני 3 שנים היא הגישה פרויקט מחקר ותרגום איך זה נקרא? NEA, National Endowment for the Arts, בניו יורק. והגישה פרויקט לתרגם את דרטונקלר מיידיש לאנגלית. לעשות אנתולוגיה של מבחר הומורסקות. היא הגישה את הפרויקט, הסבירה מה היא רוצה לעשות, ולמה דרטונקלר זה חשוב בתחום ההומור, וקיבלה מענק חשוב. ולפני כמה חודשים היא כתבה לי, שהיא כנראה גמרה את הפרויקט, הגישה את התרגומים, ועכשיו בודקים, ובשעה טובה, היא כנראה תגיש את זה להדפסה.
דר טונקלר מתורגם לאנגלית. עכשיו, אני מבקש שתדמיינו לעצמכם, אם לתרגם מיידיש לאנגלית זה קשה, כמו כל תרגום, שאתה צריך להיות נאמן לטקסט במקור, ולא לעשות מה שהרבה מתרגמים עושים, לתרגם לשפה שאליה אתה מתרגם הפיאצ'רה, כמו שאומרים, איך שבא לך, אלא להיות נאמן לטקסט, זה קשה. שבעתיים זה קשה לתרגם הומור. אתם אולי לא התנסיתם בזה, אבל אפשר לדמיין שכל מיני ביטויים אידיומטיים, צריך למצוא להם אקוויוולנטים בשפה האנגלית, צריך המון ידע. עכשיו, רייזה טורנר מסוגלת לזה, מכיוון שהיא עבדה איתי כבר 7 שנים, גם כשהייתה בארץ וגם כשהיא הייתה בניו יורק וגם כשהיא בפריז, תרגמה הרבה דברים שכתבתי לשביעות רצונה ורצוני לאנגלית. אז כיום צפוי שהקורא באנגלית יקבל את דר טונקלר במנות קדושות. וכדי לסיים את ההקדמה להקדמה, באקדמיה עדו, ששם אני מפרסם כל מיני דברים, כבר פרסמתי בעבר כמה וכמה תרגומים לאנגלית שעשיתי עם קולגים, והם זכו לצפיות רבות. למשל, דר משוגנר מלמד, שאנחנו נקרא ביידיש, פורסם תרגום לאנגלית, ואנשים בלי סוף מכל העולם נכנסים וקוראים את זה. ומילה אחרונה, אני מאוד שמח, כמי שיזם את זה, שספרות יידיש, ובעיקר הומור ביידיש, של דר טונקלר, זוכר כיום לעדנה, ונשאר אקטואלי כמו אז. האם יש שאלות להקדמה הזאת, או שנחזור לפני יבלובסקי? סליחה, אני מצאתי פלקט, אנונס, ברושור, לפני מלחמה, unser Losune, unser לוזונג. לוזונג, נכון, אני לא רואה טוב. הפרול. לבן, דם לבן, זול לבן, דוס לבן, יוסף טונקלר, פרלזונג, סליחה. פורלזונג, לא פרלזונג, אלא פורלזונג, נכון. רגע, דר טונקלר היה, אפילו לפני מלחמת העולם הראשונה, הוא היה נוסע מעיירה לעיירה, מעיר לעיר, והיה עושה פורלזונג. הוא היה מקריא בפני קהל את ההומורסקות שלו. ובאחת העיירות האלה, הוא מספר, הוא בא ומקריא הומורסקה שלו, והקהל, זה ב-1913, 1912, בראשית המאה ה-20, והקהל אומר לו, תקרא לנו עוד הומורסקה של שלום עליכם. הקהל לא ידע עליו שום דבר. גם זה יש פה... שהוא שלום עליכם. מה? פה חבוסטן יודישן הומורסט אויף סאטיריקה. איפה מצאת את המודעה? באינטרנט זה יש the alte plakate, is the announce for the evening, special evening with the Josef Tunkeler. Where? כתוב איפה? כן, נכון, זה בוורשאו. באיזה שנה? יש
Wieczorem przyjmuje udział także znana sopranistka, śpiewaczka, uwielbiana warszawskiej publiczności Anna Wysock w repertuarze arie, romanse, żydowskie pieśni ludowe. בוורשה, אבל אני לא רואה דשנה, אין תאריך. כן, אבל זה לפני, כי גם זה יש odbędzie się znanego żydowskiego humorysty, satyryka Józefa Tunklera, der Tunkler, 2 godziny śmiechu i rozrywki. Zwei Harziner Verweilung. Verweilung. 2 שנה. לא תאריך. כן. אבל זה אני לא רואה, איפה זה? בוורשה, אבל שנה אני לא רואה, מה לפני, זה מצאתי לכולם, זה יש אל פלקט, ספיישל. אז כדי לסכם, אנה, קודם כל תודה, כדי לסכם, מה שאת מצאת, דר טונקלר בלי סוף, היה נוסע בין 2 מלחמות העולם, גם, לא רק לפני מלחמת העולם הראשונה, גם בין 2 מלחמות העולם, אם את כבר מזכירה, היו באים נציגים, רפרזנטנטים של עיירות על האבדרליניה, על הקו של הרכבת, שנסע מוורשה, לכל מיני עיירות, היו באים לוורשה באמצע השבוע, היו באים לקלומצקה 13, איפה שהיה ארגון הסופרים והעיתונאים, והיו מזמינים אצל סופרים שיבואו ליום שישי ושבת לעיירה שלהם, להקריא, לקרוא פורלזוג של טקסטים ספרותיים. בין 2 מלחמות העולם, סופר היה אוטוריטה רוחנית, ובעיירות היו תמיד רוצים ביום שישי שבת, הנוער היה רוצה לשמוע שיבוא סופר וייתן הרצאה או יקרא מן היצירות שלו. וזו כנראה אחת ההודעות. אנחנו חייבים לחזור. אבל זה, סליחה, der Tunkeler just was writing and somebody was reading in the spectacle, or he was also talking about his... He was talking, he was reading. הוא היה מקריא לקהל. Okay, and he was in English only? כן, only. אנחנו חוזרים לפן יבלובסקי, ואני רוצה לבקש, בלה אמרה שבשבע היא הולכת, אז אני רוצה שבלה ואדם, הפעם כיוצא מהכלל, הם קוראים ואני מתרגם, כדי שנגמור יותר מהר, אבל אני מתרגם לאט, אבל כיוצא מהכלל אנחנו משנים קצת את השיטה. אז באיזה עמוד הפסקנו? 57. אז בלה, הבית הבא. אוקיי, אז אני מתחילה מהבית השני בעמוד 57. איך זה מתחיל הבית? Und wer wollt ihm jetzt der kennt in sein Heimat? A Bettler ist wollten alle gemeint. Und Ruja, sein Liebste, beim Klang von den Nomen, geht über das Herz bei Jablowskin erwähnt. אוקיי, שורה ראשונה. סליחה, את קוראת שורה ואני מתרגם ישר. אוקיי. Und wer wollte ihm jetzt der kennt in sein Heimat? כן, und wer wollt ihm, נכון? כן. Und wer wollt ihm jetzt der kennt? Und wer ומי wollt ihm der kennt? היה מזהה אותו, היה מכיר אותו. Und wer wollt ihm jetzt ומי עכשיו, איך שהוא נראה שם בבית הקפה, מי היה מכיר אותו
אין זין heimat, בארץ מולדתו. שורה שנייה. A Bettler ist wollten alle gemeint. זהו. כאשר השאלה היא מי היה מכיר אותו, התשובה היא אף אחד לא היה מכיר אותו. מדוע? הבטלר איזר. עכשיו הוא קבצן, אחד שמבקש נדבות, ככה הוא נראה. מה קרה ליחיאל? הוא קפא לנו. כן, the stop, there was something. קפאת לרגע, יחיאל. אני אמרתי, הבטלר איזר, ותסיימי את החצי השני של השורה. wollten alle gemeint. זהו, הבטלר איזר, קבצן הוא, אחד שמבקש נדבות, wollten alle gemeint. wollten gemeint היו. wollten פועל עזר בתנאי של זמן עתיד, כולם היו סבורים, היו חושבים, wollten gemeint, אם היו רואים אותו היום, שהוא מקבץ נדבות, כי ככה הוא נראה שם בבית הקפה. שורה שלישית. Und Roja, sein Liebste, beim Klang von dem Nomen. כן, ורוז'ה, אהובתו בעבר, sein Liebste, beim Klang von dem Nomen, אילו הייתה, כשהוא שומע את הצליל, dem Klang של השם, רוז'ה, כאשר הוא שומע את הצליל בדמיון שלו, את השם רוז'ה, את הצליל של השם, מה קורה לו? שורה רביעית? Geht über das Herz bei Jablowskin erwähnt. Das Herz bei Jablowskin, הלב אצל פן יבלובסקי, geht über, עולה על גדותיו, והוא בוכה. erwähnt. עוד בית. אלא אם כן יש שאלות לגבי התרגום שלי, שמשהו לא ברור. אני רוצה כבר להגיד, יש בארבע השורות האלה שני פעלי עזר לזמן עתיד, וולט, ומהו הפועל השני? מישהו עוזר לי? אנחנו מחפשים. כן, בשורה השלישית אולי. Und Ruja, sein Liebste, beim Klang von dem Nomen geht über das Herz bei Jablowskin erwähnt. שורה קודם, אם ככה. A Bettler ist wollten alle gemeint. וולט. וולט. וולטן gemeint. וולט פועל עזר לזמן עתיד על תנאי. מהו התנאי? שאם היו רואים אותו היום, הם היו חושבים שהוא מקבץ נדבות. זה עיווי, כן? מה השאלה? עיווי או חיווי? אני יודע שבשיעורי יידיש וגרמנית זה היה תמיד משהו שהתעכבו עליו הרבה זמן כדי שנבין. תראו, אתן לכם דוגמה פשוטה. Wenn ich wollt gesehen, אילו הייתי רואה, wollt ich gewusst, הייתי יודע, אילו הייתי רואה, הייתי יודע, wo is, אני יודע, wo is der Autobus, כן? אילו הייתי רואה, הייתי יודע איפה האוטובוס. wenn ich wollt, זאת אומרת, הייתי יודע בעתיד על תנאי, אילו הייתי רואה. כן? אני קורא לזה פועל עזר על תנאי. כן? wenn ich wollt, gewinn, לא, סליחה, wenn mein Bobe wollt gehabt רדר, אילו לסבתא שלי היו גלגלים, wollt sie gefahren גיך. היא הייתה נוסעת מהר.
היא הייתה נוסעת מהר בעתיד, בתנאי שהיו לה גלגלים, כמו שאומרים בסלנג עברי. הבית הבא. עוד שאלות או הבית הבא? Erwähnt und es bett sich sein Blick bei der Kirchen. Okay. Schenk du Hotsch a dreist Wort an einzigen Nor. Die Kirchen, sie sieht das und steht wie a Fremde und mischt das Gekerz und verricht sich die Hor. אוקיי, אני ככה לפני שהתחלנו היום, אני לא זכרתי איך זה מסתיים, אמרתי איך מוישה לייב הלפרין יסיים פואמה טרגית כזאת של חמלה על אדם שגלה מארצו, כן? אז פה יש לנו, היינו אומרים, עוד מסמר לארון העצוב של גורלו של פן יבלובסקי. שורה ראשונה, בלה. Erwähnt und es bett sich das Blick bei der Kirchen. אוקיי, erwähnt, פן יבלובסקי בוכה, כשהוא נזכר בקולה של רוז'ה, כן? שאהובתו erwähnt, הוא בוכה, ונסבט זיך זין בליק, ומבטו בית זיך, מתחנן, זיך בטן, מתחנן, אצל מי מתחנן בבתו? ביידר קכין, אצל המבשלת. בבית הקפה הזה יש לנו בעל בית הקפה שהוא יהודי טוב, כמו שראינו, המעסיק של פן יבלובסקי, יש לנו הקלנר, המלצר, שהוא מתעלל, יורק על פן יבלובסקי ונותן לו מכות בצד, ויש עוד דמות, וזוהי הקכין, המבשלת. שורה הבאה. זיהות אויך, רגע. Schenk du Hotsch a dreist Wort an einzigen Nor. ואז המבט של יבלובסקי מתחנן אצל המבשלת, הוא מחפש אמפתיה אצל מישהו, מהמלצר הוא לא יקבל, הוא רק מקבל יריקות. אז הוא פונה עם המבט אל המבשלת, ואז הוא אומר, תזכיר לי עוד פעם, Schenk du Hotsch a dreist Wort einzigen Nor. שנק דו חודש, שנק תתני במתנה, שנקן לתת במתנה, דו, את המבשלת, תתני במתנה חודש לפחות. והחצי השני של המשפט? Dreist Wort. הדרייסט וורט. An einzigen Nor. תתני לפחות במתנה, הטרייסט וורט, מילת נחמה, טרייסט. את, המבשלת, לפחות תגידי לי משהו שינחם אותי, an einzigen נור, ולו רק יחיד, einzigen, מילת נחמה יחידה. שורה הבאה, מה עושה... באנגלית, טרויסט וורט באנגלית, אני לא... A word of comfort. Comfort. שורה הבאה. Die Kirchen, sie sieht das und steht wie a Fremde. אוקיי, עכשיו, המבשלת, שהיא נמצאת באותו מטבח שפן יבלובסקי מנקה עם הבזם, עם המטאטה, היא רואה, זיזת דוס, היא רואה את המבט של יבלובסקי שמתחנן ומבקש, תגידי לי משהו. זיזת דוס ושטייט דורט, והיא עומדת וי אפרמדה, כאדם זר, שלא מכיר את יבלובסקי, שלא מתייחסת אליו. שורה הבאה. Und mischt das Gekerz und verricht sich die Hor.
והיא עומדת שם כזרה, כמי שלא מכירה את יבלובסקי, ומה היא עושה? מישדוס גקרץ. היא מערבבת את הסיר ששם מתבשל האוכל, ומה עוד היא עושה? ונפריכט זיך דיהור, והיא מסדרת לה את התסרוקת, את השיער. אני רוצה לשאול משהו. בבקשה. המילה שנק, נתקלתי בתרגום של הספר בוובר פון קולומי, במשמעות של שבס שנק, שהיה איזשהו מקום במפעל להרגת טליתות, שבו היו נפגשים באיזשהו מועד, בשבת אולי, כדי לקבל איזה שהם מתנות. גם אני לא הבנתי אם זה מקום או מתנה. יהודית, הבנתי, תשמעי. לא צריך לערבב את הפועל שנקן, ומה שבלה קראה, זה כאילו פן יבלובסקי מבקש מהמבשלת, שנק התנות, תתני במתנה מילת עידוד. שנק זה זמן הווה, הפועל הוא שנקן. מה שאת מצאת, שנק זה בית מרזח אולי. כן, נכון. זהו. למה זה שבת? מה? למה זה שבת? שנק? שנק שבת. אני צריך לראות את ההקשר הרחב יותר. אולי הכוונה לארון כלים של שבת? לא. לא, זה שם. לא באים אליו לקבל מה. רגע. But the shank was not the place to drink vodka? Yes, Anna, yes, yeah. יהודית, אם יהיה לך הפסקה, יהיה לנו יותר קל להבין מהו הקונטקסט. אוקיי. תודה. אדם, הבית הבא. אדם שומע אותי? דיקכן הקינפונה יידישר מאמן. יש לו שגיאת כתיב. זיהו תוך ההרצון איר לייב ניטקן שטיין. לא לייב, אין לה שום אריה. אין איר לייב. כן. ניטקן שטיין. Es kränkt sie nur bitter, for was ist der Arel? Orl. עזה וחרקון זיכרון שנאפס נתבגן. אוקיי. שנאפס, נכון. עכשיו יש לנו פה דרמה אתנית. שורה ראשונה, אדם. דיקכן, הקינט פון יידישר מאמן. הקינט פון יידישר מאמן. כן. כן? הזוי. למה אמרת שיש שגיאה? אני הייתי מצפה לראות נון אחרי האלף של היידישר מאמן. בשום פנים ואופן לא, לפי דעתי. אתה יודע למה? אתה אומר שכאשר יש ואחר כך מילה שמתחילה בוואוול, בתנועה צריך להיות נון. למשל, אמר, דלי אחד, או אייזל, כן? חמור אחד. אבל פה זה יידישר מאמן. ביידיש יש שני יודים. היוד הראשונה, כן, אבל צריך להיות יוד. הכתיב הוא לא נכון. אבל אם יש שני יודים, איך אתה אומר באנגלית יידיש? איך אתה כותב יידיש באנגלית, אדם? בוואי. וואי זה לא תנועה, וואי זה קונסוננט. התנועה זה היידיש השנייה שיש לה חיריק מתחת. אז אחרי יידיש מאמן, אחרי יש קונסוננט. וכשיש קונסוננט לא צריך נון. מסכים? כן, קיבלתי. אז עכשיו שכחתי את השורה, אז תקרא אותה עוד פעם.
די קכן קינד פון היידישר מאמן. אוקיי, אז מוישלי ואלפרין מתאר עכשיו את המבשלת, והוא אומר, די קכין, המבשלת, איז, את המילה איז הוא לא שם בגלל הריתמוס, הקינד פון היידישר מאמן, היא בת של אמא יהודייה, זאת אומרת, הקלנר, המלצר הוא כנראה לא יהודי, אבל המבשלת שהיא בת של אמא יהודייה, הרי המעסיק של פן יבלובסקי הוא יהודי, והוא מעסיק מבשלת יהודייה, והיא עומדת כזרה ולא מנחמת את יבלובסקי? מה זה פה? שורה שנייה. Sie hat doch ein Herz in ihr Leib, nicht kein Stein. In ihr Leib. In ihr Leib, nicht kein Stein. ואז אומר מוישלי ואלפרין, היא בת של אמא יהודייה, sie hat doch ein Herz, doch. אויך, זה לא דוח, אלא אויך. סליחה? Sie hat euch ein Herz in ihr Leib. אוקיי, sie hat euch ein Herz, גם לה יש לב בגופה, כמו ליבלובסקי, היא גם בן אדם, כן? היא לא רק יהודייה, היא גם בן אדם ויש לה לב כמו ליבלובסקי, in ihr Leib. לב שלו מאבן, nicht kein Stein. כן, אין לה אבן בצורת לב, יש לה, או במקום לב, יש לה לב, אז איך היא לא נענית למבט של יבלובסקי, איך היא לא אומרת איזושהי מילה של חמלה? שורה הבאה. Es kränkt sie nur bitter, für was ist der Orel? אוקיי, עכשיו מוישלי ואלפרין מסביר מבחינה פסיכולוגית מדוע הבת היהודייה הזאת המבשלת לא מנחמת את פן יבלובסקי, היא רואה את האומללות שלו, היא רואה כמה שהוא אומלל, למה היא לא מרחמת עליו, למה היא עומדת כמו זר? Es kränkt ihr. זה ביטוי אידיומטי שצריך לתרגם. Es kränkt ihr, איך הייתי מתרגם לעברית, מישהו יכול לעזור? חורלה. איך? חורלה. חורלה, נכון. חורלה, מפריע לה. חורלה, מה מפריע לה? ובגלל זה היא לא מתייחסת לפן יבלובסקי. Es kränkt ihr, אדם עוד פעם את ההמשך של השורה? Es kränkt sie nur bitter. כן, es kränkt sie bitter, חורלה, מפריע לה בצורה מרה, מפריע לה מאוד. מה מפריע לה? כן, אדם? Für was ist der Orel? כן, אז קודם כל היא מתייחסת לפן יבלובסקי, בליבה, מפריע לה, פרוווס איז דר אורל, מדוע הערל, היא לא מתייחסת אליו כאל אדם, אלא כאל גוי. an אורל, ערל זה אדם שלא נימול, זאת אומרת גוי. אז היא מתייחסת קודם כל, היא בת של אם יהודייה, מתייחסת לרוחץ הכלים, כגוי, וזה מה שמפריע לה, ולא זה שהוא סובל כבן אדם. שורה הבאה, ומשלימים מה שקורה לה, כן? Ist der Orel עזה, welcher kon sich von Schnaps nicht begehen? זהו, מרגיז אותה, למה הערל הזה, הגוי הזה, kon sich nicht begehen, לא יכול להסתדר, לא יכול און שנפס, לא יכול להסתדר בלי לשתות את הטיפה המרה. מרגיז אותה השיקור הזה, בגלל שהיא מסתכלת עליו כעל שיקור לא יהודי, היא לא מסוגלת להתייחס
אליו כאל בן אדם, ולהבין את מצוקתו על רקע הביוגרפיה שלו. כאן אנחנו רואים שמוישה לייב הלפרין מנסה לתת תמונה סוציולוגית תרבותית מלאה. אמנם פן יבלובסקי הוא אנטיסמיט, הוא אנטישמי ומגרש את היהודי שלו כשהוא פן עם שוט הרכיבה. סליחה, שנאפס אבל סליחה. שנאפס זה טיפה המרה. זה וודקה, מה זה וודקה? אלכוהול, כן, זה וודקה. אוקיי. הבית הבא. זה מעניין אגב, סליחה שאני ככה, כי הוא לא, התאכזר. רגע, אדם, אני לא מסכים שאתם מבקשים סליחה על מה שצריך להיות הדבר הכי חשוב, שזה שיחה בינינו, בין כולנו. אני לא מקבל את הסליחה, אני אומר, תודה שאתה מעיר הערה. מה אתה מעיר? אז אני קודם כל מתנצל על הקטיעה, לא על משהו אחר. טוב, די, אדם. אבל פסיב אגרסיב פה. מה שמעניין אותי מאוד בעניין הזה, הוא שיבלובסקי התאכזר הן לנשים והן ליהודים. אז פתאום הוא בא ומבקש את הרחמים של האישה היהודייה. רגע, הוא מבקש, נכון, יפה מה שאתה אומר, אבל בואו נפריד. הוא מבקש כבן אדם כי הוא אומלל, אבל מי שמסביר למה הבת של אם יהודייה מתייחסת אליו כזר, זה מוישה לייב הלפרין. זאת אומרת, יש לנו כאן כמה נקודות ראייה, ומוישה לייב הלפרין, המחבר, מעורב בקומנטרים, כך נראה לי. כן? סליחה, if the Pan Jablowski was goy, why the author is talking, he's talking about his life? יש פה כמה סיבות. רגע, אז מה אנה שואלת? What are you asking? I'm asking because Pan Jablowski was the goy, נכון? כן. כן. And we have described the life of the goy from Poland in New York. Okay. But why it's his story, it's writing. I mean, why? Because there were so many Polish people in the New York in the same time when the author was? כן. I know there was the big emigration from the Galicia. כן, אז מה השאלה? What is your question? My question is if we have here only describe his story of the Pan Jablowski only, also of the Jewish community in New York. No, תראו, הפואמה הזאת, לפי דעתי, זוהי פואמה נקרא לה הומניסטית, שמסתכלת על פולני מחוץ למולדת שלו, מכל נקודות הראות, גם כגוי אנטישמי, גם כאדם שסובל, גם הקכין המבשלת כיהודייה, מדוע היא לא מרחמת עליו. יש פה פואמה שהיא אנושית, היא לא בעד יהודים או נגד גויים, אלא הגדולה, the importance של הפואמה, היא שמוישה לייב הלפרין מסתכל על מה שקורה לבן אדם, לא חשוב אם הוא יהודי או אם הוא לא יהודי, הוא מסתכל על כל התמונה, גם על גויים, גם על יהודים, ועל הדרמה, הדרמה של חוסר סולידריות, כל אחד בגלל הבעיות הפסיכולוגיות של עצמו. אוקיי, אדם, הביתה הבא. Sie bet im Jablowski, Herr auf schon zu weinen. Sie bet im Jablowski. Herr Uf. Herr Uf, סליחה. כן. כן.
הרוף שוין צו ויינן, זיבט עם יבלובסקי, הים הטו ברג. דן טרוג זי אליין euch das Fartech zu deugen und weinen die geschickt sie im Schlafen weg. Und weinen die geschickt? Sie im Schlafen weg. אוקיי. בבית הזה, מוישה לייב הלפרין מחזיר לקורא את המבט הסימפתטי כלפי המבשלת. שורה ראשונה. Sie bett im Jablowski, Herr Uf schon zu weinen. אוקיי. המבשלת מבקשת, היא רואה שיבלובסקי בוכה. אז היא מבקשת, זה בית אם. המבשלת מבקשת מיבלובסקי, Herr Uf schon zu weinen. תפסיק כבר, Herr Uf schon, כבר. תפסיק כבר לבכות. אז פה בשורה הראשונה הזאת של הבית, אנחנו רואים שנכון, המבשלת לא אומרת לו מילים של נחמה, אבל היא כן מתייחסת אליו, היא לא מסוגלת להתייחס אליו בצורה אובייקטיבית. גם היא, אנחנו נראה בהמשך פה, גם היא מתרגשת, והתגובה של המבשלת היא תגובה רגשית. כמו שיבלובסקי מגיב באופן רגשי ובוכה, מה עושה המבשלת? שורה שנייה. זיבטים, יבלובסקי, הים הוטברג. אוקיי. המבשלת, בת של אמא יהודייה, פתאום מדברת כמו משורר. זיבטים, היא מבקשת ממנו. ואז מה היא מבקשת? היא מצטטת כאילו שורה של שיר. הים הוטברג. זאת אומרת, היא מדברת פה בשפה פואטית. והיא אומרת, תפסיק לבכות. לים יש ברק. יש לו חוף. יש לו סוף. הים לא ממלא את כל העולם. יש גם חוף לים. אף על פי שהים הוא המון מים מאוד גדול, אבל גם לים יש סוף. אז בבקשה, תפסיק לבכות, גם לדמעות שלך צריך להיות סוף. פתאום המבשלת מדברת בצורה פואטית, אולי בצורה עממית, מכיוון שהים הוטברג יכול להיות שזוהי שורה משיר עם. שורה הבאה, Dann trogt sie allein euch das Fartech zu die Augen. ומה היא עושה? אחרי שהיא אומרת, מצטטת חצי שורה של שיר, דן, אז, אחרי שהיא אומרת לו את זה, טרוקט זי אליין. טרוג, היא נושאת, היא לוקחת, אליין בעצמה, דמפרטוך כתוב? פרטך. דמפרטך. היא לוקחת את הסינר, כן? את הסינור שכמבשלת היא לובשת סינור, כדי לא להתלכלך, אז היא טרוקט צו, היא מרימה את הסינור, עליין בעצמה, צו דיוגן, כתוב? כן. אז היא מרימה את הסינור לעיניים, כי גם היא בוכה, כן? תקרא את השורה הזאת עוד פעם, דן טרוקט זי. Dann trogt sie allein euch das Fartech zu die Augen. שורה הבאה. Und weinen dick schickt sie im Schlafen weg. ומה? weinen dick. לא קלטתי. בינוני פעול, weinen dick. weinen dick, לא קלטתי את המילה. Und weinen dick schickt sie עם Schlafen weg. ונביננדיק, ותוך כדי שהיא בוכה, present continuous tense, תוך כדי שהיא בוכה,
שיקזים, היא שולחת אותו, עם. כן, שיקזים, מה עוד? שלופן, אבק. היא שולחת אותו, אבק שלופן. שולחת אותו שילך לישון. אז המבשלת כן מתייחסת ליבלובסקי, אבל היא מתייחסת אליו באופן רגשי. היא לא מסוגלת להגיד לו מילות נחמה, כי בשביל זה היא צריכה להיות אובייקטיבית. אבל היא לא אובייקטיבית, היא גם מתרגשת מהבכי של יבלובסקי. ואז כל מה שהיא יכולה להגיד לו, לך לישון. אדם, כמה חסר לסוף? יש פה 1, 2, ים. 3, 4, 5, 6, 5 בתים. ים hot and 5, red. פינף, כן. אני חייב להגיד. לא, יש 7, אדם. 7? סליחה, לא, כן. סליחה. אני חייב להגיד שהפואמה הזאת, מוישה לייב הלפרין, מפתיע אותי לטובה, עד כמה אנחנו לא יכולים להיכנס לניתוח שלם של כל הפואמה, אבל יש פה איזונים בלתי רגילים, מבחינה הומניסטית, מבחינה יהודית. בלה עדיין איתנו, מה השעה? כן, אני יכולה לקרוא עוד בית אחד עם... בבקשה, עוד בית. אוקיי. כן. In Kirch ist nicht da, nicht kein Bett, nicht kein Kischens, kein Sofa ist euch in der Kirch nicht voran. Es schläft euch am Mistberg in Winkel beim Kirchtier, Jablowski der Diener, Jablowski der Pan. נכון. אוקיי, האיזונים שאמרתי, יש פה איזונים בין עבר מפואר, בין יחס אנושי, לבין עליבות אנושית. והבית הזה, זוהי עליבות אנושית לשמה. שורה ראשונה. In Kirch ist nicht da, nicht kein Bett, nicht kein Kischens. במטבח אין is נשתו. nicht kein בית, הרי המבשלת שלחה אותו לישון, אבל איפה הוא ישן? הרי הוא ישן במטבח, אבל במטבח is נשתו nicht kein בית, אין מיטה, nicht kein קישן, אין קר. פילו. כן, פילו, אז איפה הוא ישן? שורה שנייה. Kein Sofa ist euch in der Kirche nicht voran. כן, אז סופה, אפילו סופה, איך אומרים סופה בעברית? סופה. כן, סופה, גם בפולנית סופה. סופה is euch nicht voran, גם סופה אין במטבח. אז איפה הוא ישן? But Slicha professor, because the sofa was almost in the rich houses in Warsaw for the servant, for the girl from the village when she was working in the pan house of the pan, and she have in the kirch, she have always the sofa. She closed it for the day and she opened for the night. הנה, אז הסופה לא תופס מקום, כי אפשר לסגור אותו בבוקר, אז אנה הסבירה לנו למה מוישה לייב הלפרין, הוא לא סתם אומר סופה, אלא ככה היו נוהגים בבתים עשירים. שורה הבאה, בלה? לפני שאת הולכת. Es schläft auf am Mistberg in Winkel beim Kirchtier. אוקיי, אז איפה יבלובסקי ישן במטבח? אויף המסטברג, על הר של טראש, של זבל, בפינה, אין וינקל, אין קיך בי דר טיר, כן? באיזושהי פינה ליד הדלת של המטבח, אין לו איפה לישון, הוא סתם שם על הרצפה עם הזבל. שורה האחרונה, יבלובסקי דר דינר, יבלובסקי דר פן. אז שם ישן... אירוניק. במטבח, נכון, אירוני.
משרת יבלובסקי, הפן יבלובסקי. בלה, אני אפגוש אתכם ביום שני הבא. אנחנו מודים לך. תודה על לכם. הקריאה. תודה בלה, תודה. להתראות בלה. ביי. אדם, הבית הבא. Und selten noch kommt ihm am Molech zu Chulem. Der Teufel doch kommt zu ihm alle bei Nacht. Kneipt von ihm ein Sticker und macht von Rändlich und schlingt sehr so wie sein Rouge und lacht. אוקיי, כאן יש לנו בית דיאבולי, אבל אתה קראת מולך, וצריך להיות מולך או מלך? מלך. מלך. שורה ראשונה. Und selten noch kommt ihm am Malech zu Chulem. אוקיי. Und selten, לעתים נדירות, כן? Und selten noch. זאת אומרת, עדיין נוח, עדיין לעתים מעטות, לעתים נדירות, קומתים המלאך צו חולם. בא אליו בחלום מלאך. שורה שנייה. Der Teufel doch kommt zu ihm alle bei Nacht. המלאך לבשר לו דברים טובים בא לעתים נדירות, מעט מאוד. אבל דר טייבל, השטן, כל לילה בא אליו בחלום. זאת אומרת, לפן יבלובסקי יש סיוטים לילה אחרי לילה. ומה הסיוטים אומרים? שורה שלישית? kneipt von ihm Sticker und macht von Rändlich. אוקיי. kneipt von ihm Sticker. השטן קנייפט. נו, איך אומרים? טובט ומוציא ממנו על ידי פריטה חתיכות בשר, אם כי בשר לא כתוב, הוא צובט ולוקח חתיכות מגופו, ונמחט פונדם רנדלך, ובחלום מחתיכות גופו שהשטן צובט, הוא עושה מטבעות. שורה הבאה. Und schlingt sehr so wie sein Rouge und lacht. והשטן שמתחפש, כן, כרוז'ה שלו, אותה אהבה נרזבת, הוא צובט מבשרו ועושה מזה מטבעות, ושלינגט זה, והוא בולע את המטבעות. אתם זוכרים שבפואמה למעלה היה כתוב שפן יבלובסקי נתן לה כסף ואהבה. את הכסף היא לקחה ואת האהבה היא דחתה. אז השטן שהתחפש לרוז'ה, או רוז'ה שהתחפשה לשטן, כן, בולע את הכסף. כן, שורה הבאה. זה בית חדש. בית חדש, כן. נאיר סטרופה. Amol zeter ois wie die Sluga Marianka. Hängt auf den Beuden und winkt zu ihm, komm. Und hängen von ihm seine Glieder herunter, wie der Mold von ihr, also kalt, also stumm. וואלה, העסק הופך כל הזמן לסיוט עוד יותר גדול. שורה ראשונה. Amol zeter ois wie die Sluga Marianka. אוקיי, אז בתוך חלומות הסיוטים שלו, כשהוא ישן במטבח, עמול זה במילה אחת? כן. כן, אז הוא נראה, כאן הייתי רוצה לתרגם לפעמים, אבל זה כתוב כמילה אחת, בכל זאת לתרגם לפעמים, בתוך החלומות האלה, הוא נראה זטר אויס, wie sein סלוגה מריאנקה, כמו המשרתת מריאנקה, הוא בעצמו נראה כמוה, שורה הבאה. hängt auf den Beuden und winkt zu ihm, komm. השטן, סליחה, השטן נראה כמו הסלוגה מריאנקה, והשטן בסיוט תלוי בבוידם ווינקט zu ihm, וקוראים בעברית וינקן, סוגר עין, רומז לו, קורץ לו, כן,
וקורץ לו ואומר לו, קום, קום, תבוא. כן, נכון. קום, קום. שורה הבאה, אדם. Uns hängen von ihm seine Glieder herunter. אוי. כן, והאיברים, גלידר, של השטן, שהתחפש הפעם למריאנקה, הנגן פונים הרוב. האיברים, הגלידר תלויים, כן? הוא תלוי שם, שורה האחרונה. הרונטר, לא הרוף. הרונטר, תלויים כלפי מטה. כלפי מטה, בדיוק. Wie und von ihr, azoi kalt, azoi stum. כן, והאיברים של השטן תלויים כלפי מטה, וידמות, כמו אז, כשמריאנקה תלתה את עצמה, והם תלויים azoi קלט, כאלה קרים, azoi שטום, כאלה אילמים. יופי של סיוט, הנה האומנותית. בית הבא. מאוד... Die Nacht geht weg und der Morgen kommt wieder und wieder in Kich von der Gasflamme bescheint. Bescheint, כן. Geht mit dem Besen verschlafen Jablowski und trinkt wieder Whisky wie Nächten und heint. Okay, שורה ראשונה. Die Nacht geht weg und der Morgen kommt wieder. Die Nacht geht weg, הלילה הולך לו, כן? הוא גמר לחלום את הסיוטים שלו, ודרמור קומט וידר, והבוקר השחר בא שוב. שורה הבאה. Und wieder in Kich von der Gasflamme bescheint. und wieder ושוב, in Kich, ושוב במטבח, bescheint, מואר על ידי הגזפלם, על ידי להבת הגז. שורה הבאה. Geht mitten Besen verschlafen Jablowski. אז מואר על ידי להבת הגז במטבח, גייט מתהלך, מתבזם עם המטאטא יבלובסקי, verschlafen, רדום. Verschlafen, כן. כן, שורה הבאה. Und trinkt wieder Whisky wie Nächten und heint. והוא שוב, חוזרים כאילו על התמונות מקודם, וטרינקט וידר ויסקי, ושוב הוא שותה ויסקי, ונחתן כמו אתמול, והיינט כמו היום. זה מין פרפטום מובילה של חיים שאינם נחלצים, לא מסוגלים להיחלץ מעליבותם. יש עוד... מה אתה אומר? היו, כשהיא זלזלה בו, כי הוא שתה, נזכרתי שהיו אומרים, שיקר איז הגוי. שיקר איז הגוי, טרינקן וילר, טרינקן מוזר, ויילר איז הגוי. כמה בתים יש, אדם? Das ist der letzte, wir haben nur eins. אוקיי, האחרון. Und in Oven verfüllt der Mistkli wieder, und stellt sie wie Nächten draußen heraus. Dort steht sie bescheint von elektrischen Sonnenlicht, bis wann der Mistsammler ledigt sie aus. שורה ראשונה, ותנסה לדייק בקריאה. כן. In Oven verfüllt die Mistkli wieder. תראו, כלי, אני אולי עשיתי טעות. ביידיש אומרים קיילה. אתה יכול להסתכל אצל ויינרייך, מישהו יכול להסתכל, ויינרייך נותן את ההיגוי ביידיש, די מיסט קיילה, זה גם מתאים לריתמוס. מישהו יכול להסתכל בוויינרייך? כן, אני מחפש. כן. כי כשהתחלנו לקרוא, אני אמרתי כלי, אבל זה מתאים שנקרא קיילה. קיילה. בדיוק. אז תקרא את השורה עכשיו עם ההיגוי הזה.
In Abend verfulter die Mistkeile wieder. אוקיי, פרפולטר, אין אובנד בערב, פרפולטר, הוא ממלא דימיסטקיילה, את כלי הזבל, וידר, שוב. שורה הבאה. Und stellt sie wie Nächten in Dreußen הרויס. כן, יש כאילו כמעט חזרה על התחלת הפואמה, ושטלט זי אין דרויסן, ומעמיד אותה, את הטרש בין, אין דרויסן, בחוץ הרויס, הרויסטלן. כן, זה התפקיד שלו, כן? למלא את המיסטקסן ולהעמיד אותו בחוץ. שורה הבאה. Dort steht sie bescheint von elektrischen Sonnenlicht. ושם, בחוץ, בבוקר, עומד סל הזבל בשיינט מואר על ידי אור השמש. שורה אחרונה. מה זה, רגע, סליחה, מה זה אלקטרישן? זה אור שמש חשמלי? כן, ככה הוא כתב. מה, elektrische Sonnenlicht is like the electric lampe? כן, מוישה לייב הלפרין קורא לאור השמש העולה בבוקר אלקטרישר זונליכט. יש כאן אולי רמז לזה שיבלובסקי חי בתוך המטבח כאשר הוא מואר על ידי האור של הגז. ואילו הזבל זוכה אולי למצב טוב יותר, לפחות הוא מואר על ידי אור, אולי אלקטרי, אבל של השמש. כך הוא כתב. שורה אחרונה. Biswannen der Mistsammler ledigt sie aus. ביזוונן, עד אשר, der מיסטזמלר, עד אשר מי שאוסף את הזבל, איש הזבל בא מבחוץ, וליידיקט זי אויס, ומרוקן אותה, את הכלי הזה. ויש כאן בצורה מטאפורית, גורלו הסופי של יבלובסקי. ככה כנראה יאספו אותו בסוף ימיו. פואמה מאוד פואטית, מאוד אנושית. חזק, חזק ונתחזק. כן, כן. להבדיל מספר תורה. אוקיי. כמה זמן נשאר לנו? רגע, האם יש שאלה עדיין לגבי כל הפואמה או לגבי הבתים שקראנו? השעה 7:13. הכל מובן? הערה, ich meine, sie habe es gesagt schon, אבל כשאני למדתי אצל פרופסור רוסקיס על יידיש באמריקה, הוא אמר שלדעתו, מוישה לייב הלפרן הוא המשורר הכי טוב שחי באמריקה. כן, כן, נכון, יש מי שחושב כך, ואני לא יודע אם יש אחרים שטוענים אחרת, אבל אני יכול להעלות השערה, שההגדרה המשורר הכי טוב צריכה דיון, מכיוון שאם מוישה לייב הלפרין הוא המשורר הכי טוב, באיזה מובן עולה שאלה הוא הכי טוב. אם מבחינה יהודית, אני הייתי אומר שהמשורר הכי טוב הוא אולי ארצייטי. אם מבחינה של חריזה, אולי באמת מוישה לייב הלפרין הוא המשורר הכי טוב. תלוי מאיזה נקודת ראות בתורת השירה ביידיש בארצות הברית. אגב, אני חייב לתקן את עצמי. הוא ציטט מישהו שאמר, וזה חתיכת הבדל ואני ממש מתנצל, שאמר שמוישה לייב הלפרן הוא המשורר הכי טוב מדיונגה. אוקיי, אז בשביל זה אנחנו מדברים, כדי שנברר את הדברים עד הסוף האמיתי.
מבין דיונגה אין ספק, גם אני הייתי מסכים, מבלי שאני מכיר את מוישה לייב הלפרין כולו. זה העניין, ולכן כשאני הסתייגתי מההגדרה הכי טוב סתם, הרי רוסקס מסייג את עצמו ומצטט, בדיונגה היו, יש עוד שאלה, כן, יש בדיונגה הרבה משוררים טובים ביותר, זה עניין של דיון מעמיק יותר, אבל זה לא הרגע ולא המקום להיכנס לזה, אבל אין ספק שמוישה לייב הלפרין הוא אחד מגדולי המשוררים ביידיש בניו יורק, ולא רק בדיונגה. אבל חייבים להגיד, בארצות הברית כמה שירה ביידיש בכל מיני תחומים, ואם מדברים למשל על שירה יהדותית, אם אפשר להגיד ככה, אני הייתי אומר שאהרון צייטלין הוא אחד מגדולי סופרי יידיש, לא משנה שהוא גם היה בוורשה, אבל בארצות הברית הוא כתב דברים חשובים ביותר. בכלל, ספרות יידיש זו אימפריה מאוד מגוונת וראויה ללימוד, היא לא בנויה על משורר אחד או שניים, או על סופר אחד או שניים. אנחנו עוברים לדר טונקלר, ובזמן שנשאר לנו, אני רוצה, בהתחלה היום דיברנו על מהקדמה להקדמה, עכשיו אני רוצה לדבר הקדמה על דר טונקלר, איך שאני מכיר אותו מתוך זה שאני עסקתי בו לא מעט במסגרת של הומור יהודי. לי אין ספק שדר טונקלר הוא הסופר ההומוריסט הגדול ביותר שהיה לנו בפולין בין שתי מלחמות העולם וגם מעבר לפולין. ואולי אני אנסה להגיד למה. א', אחת הסיבות היא, כמו שהזכרתי בהתחלת היום, דר טונקלר מלווה את יהדות פולין ואת יהדות מזרח אירופה, ולא רק, גם את אירופה, גם באספקט של מה שקורה בגרמניה אחרי עליית היטלר לשלטון, וגם מבחינת האומנות והתפתחויותיה בפולין בין שתי מלחמות העולם, ולא רק בפולין. אני הזכרתי פעם באחת הפגישות שלנו, שלפי הזיכרונות, אני קראתי איזה 100 מאמרים של זיכרונות על דר טונקלר. כן? אפשר לבנות ביבליוגרפיה של כ100 מאמרים של אנשים שהכירו אותו וכתבו זיכרונות עליו, ובאחד מהם, שכרגע אני לא זוכר מי זה היה, אולי יותר מאחד, אמרו עליו שבאירופה לא היה מוזיאון שדר טונקלר לא ביקר בו. הוא היה פריק של אומנות מודרנית, והוא הכיר את האומנות המודרנית על בוריה. ויש לו כמה הומורסקות על אומנות יהודית ואומנות בכלל, שבזה יש הוכחה שהוא יודע על מה הוא מדבר. כמובן מנקודת ראות הומוריסטית. אז אחת הסיבות היא אם כן שדר טונקלר בהומור שלו, באספקלריה ההומוריסטית, הוא מלווה את חיי היהודים בפולין בין שתי מלחמות העולם וגם קודם, גם לפני מלחמת העולם הראשונה. ואני עושה הפסקה ונזכר שיש מי שאמר, וזה לא היה סתם קטלקניה,
שהספרות ביידיש זה המקור ההיסטורי הנאמן ביותר. כמובן שהאמירה הזאת צריכה הסבר. ברור שספרות זה לא היסטוריה, וברור שספרות זה לא מקור היסטורי כמו שההיסטוריונים מחפשים כדי לכתוב את ספרי ההיסטוריה שלהם. אבל ספרות יפה היא מקור היסטורי לדעתי שההיסטוריונים לא מבינים עד כמה שהוא מקור היסטורי חשוב. מכיוון שספרות, נגיד שנכתבה בין שתי מלחמות העולם, ספרות יידיש, היא מעמידה מקור שמתעד רגשות, מחשבות ועמדות שהיסטוריונים לא אמונים לתעד אותם. מישהו רוצה להגיד משהו על זה? כי אמרתי פה אמירה פרובוקטיבית שהיא ראויה לדיון קצת יותר רחב. I will try to find in Polish and in Yiddish, in Polish, and the history how was. I will try to find in the old newspaper, and I would like to ask my friend, Professor Lisek, because she's famous of these things, humoresque, and for the next lecture, maybe I will find something to tell how we are in the subject, if we really remember. טוב מאוד, זה חשוב. למה? מכיוון שאני נוכחתי לדעת, כאשר אני כתבתי את הדוקטורט שלי על ספרות יידיש ועברית, שנכתבו בגטאות ובמחנות תחת שלטון הנאצים, על פי כתבי יד אמיתיים שנכתבו בזמן מלחמת העולם השנייה בגטאות ובמחנות, אני הסתכלתי בספרות התיאורטית, ואני שמתי לב שההיסטוריונים של תקופת השואה מזלזלים בספרות שנכתבה שם, בגטאות ובמחנות, ולא חושבים שספרות אותנטית שנכתבה בגטאות ובמחנות, לא חושבים שזה מקור היסטורי. ואני טוען, זה כן מקור היסטורי. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לדיון מעמיק יותר, אבל אני רק אומר, כאשר אדם נמצא בגטו או במחנה והוא כותב שיר או רומן או סיפור, בזמן אמת תחת שלטון הנאצים, הרי הסופר הזה מתאר רגשות ומחשבות שהיו תחת שלטון הנאצים. מה? מחשבות ורגשות תחת שלטון הנאצים זה לא חומר היסטורי? ההיסטוריון יגיד לא. להיסטוריון חשוב מה קרה בקרון מספר 30 ברכבת לאושוויץ. ההיסטוריון לא מבין לדעתי שרגש ומחשבה בזמן היסטורי שאפשר לבדוק מתי זה נכתב, זה גם מקור היסטורי. זוהי הטענה שלי בדוקטורט שלי, שהיסטוריונים לא חושבים ולא השתמשו בספרות יידיש אותנטית שנכתבה בגטאות ומחנות. ועל זה אני בונה את הדוקטורט שלי. כי המחשבות והרגשות זוהי התגובה היהודית בזמן אמת לרדיפות הנאצים. וזה בהחלט
תופעה היסטורית שצריך להתייחס אליה. למה לא התייחסו? מכיוון שהיסטוריונים לא יודעים לעסוק בספרות, ומכיוון שכדי לדבר על רגשות ומחשבות שהיו בזמן השואה, צריך למצוא דוקומנטים שנכתבו אז. זאת אומרת, צריכים אותנטיפיקציה של טקסטים ספרותיים, והיסטוריונים לא עוסקים בדברים כאלה. ולכן, במשך עשרות בשנים, הספרות היפה שנכתבה בגטאות ובמחנות, נפלה מחוץ לדיון על תולדות תרבות היהודים בשואה. ואני ניסיתי להחזיר את זה לדיון על ידי פרסום טקסטים ספרותיים שנכתבו אז. אני רוצה, סליחה. כן, שלמה, בבקשה. אני רוצה להביא שתי דוגמאות. אחד, סיפור על האהבה וחושך של עמוס עוז. יפה. עכשיו, בספר הזה מתוארת, חלקו הגדול מתוארת שכונה שגרתי בה. רגע, אתה גרת בירושלים שם? כן, אני הייתי שכן של עמוס עוז. רגע, תזכיר לי את השם של השכונה? כרם אברהם. כרם אברהם, והיית שכן של עמוס עוז. נכון. תשמע, עכשיו, כשאני קראתי... רגע, אני ממש מתרגש, ואני כבר חושב להעלות אותך בזום על תוכנית שלמה בעניין. בבקשה, כן. עכשיו, כשאני קראתי את סיפור על האהבה וחושך, כל השכונה עמדה לנגד עיניי, כאילו, זאת אומרת, כאילו הוא החיה אותה. זאת אומרת, הוא סופר שאילו הייתי צריך לכתוב את ההיסטוריה של ירושלים, או של חלקה, או של השכונה, הייתי בוודאי משתמש במה שהוא כתב. יפה. אבל מצד שני גמרתי לא מזמן ספר של מישהו שכתב, שכחתי את שמו, בן דוד או בן דור, אהבה ברוסיה, בעיר שם ברח לי, העיר שבו נמצא מוזיאון הארמיטראז', סן פטרבורג, אהבה אסורה בסן פטרבורג, זה שם הספר. כן. עכשיו, זה ספר שלא הייתי מסתמך עליו, לא הייתי מעיז להסתמך עליו באופן היסטורי, כי אין שם כלום. זאת אומרת, הספר הוא מותח, הוא כתוב טוב, כן. קראתי אותו באבחת קריאה אחת. כן. אבל זאת אומרת, כל מה שאני רוצה לומר זה שיש סופרים ויש סופרים. יש סופרים שאתה אינך יכול להסתמך עליהם בכלל, ויש סופרים שהם כמו מסמכים שבאו מאותו מקום. אני מאוד מודה לך על ההערה הזאת. יש סופרים ויש תקופות ויש תקופות. יאיר, מה אתה אומר? סיפור על אהבה וחושך זה ממש רומן היסטורי. והוא מדייק בכל הדברים, עד כל הדברים, השמות, הרחובות, זה נועד כאילו להיות, זה כאילו קורות חייו. לעומת זאת ישנם רומנים היסטוריים, שזה בעצם פיקשן, שהם מתארים דמויות, והם רק נותנים את האווירה הכללית, אבל לא עובדות היסטוריות. ברור שהיסטוריונים הסתמכו על יומנים שמתועדים, אבל הם לא הסתמכו על פיקשן, על סיפורים, אבל הם כן היו יכולים להסתמך עליהם בכדי להבין את הרגשות ואת האטמוספירה ואת התחושות של האנשים, וזה היסטוריון צריך היה לעשות. יאיר, הם לא עושים את זה, אני אתן לכם דוגמה. אני שכחתי, איך אני שוכח את שמו, אני מזכיר אותו כל חודש. הבן של, שמה, היא הייתה פרטיזנית בסוסנוביץ', כן, באזור סוסנוביץ', קלינגר. היא
היא התאבדה, היא הייתה ניצולת שואה, היא התאבדה ב-1958. הבן שלה כתב דוקטורט על חיסול יהודי זגלמביה, דוקטורט בכמה כרכים, דוקטורט היסטורי, מחקר היסטורי בלתי רגיל. טוב, אני אזכר בשם, אני מקווה. כאשר הוא הגיש את הדוקטורט לשופטים, הייתה שופטת אחת שרצתה לפסול לו את הדוקטורט, בסוף הוא לא נפסל. למה? מכיוון שמחבר הדוקטורט, כאשר הוא כותב היסטוריה של זגלמביה, מסתמך על קצטניק, הוא מסתמך על אחד הספרים על סלמנדרה של קצטניק, שזה רומן, והיא טענה, השופטת הזאת, שמה זה הוא מסתמך על ספרות, על פיקשן, הרי ספרות יפה יש כל מיני סוגים, מוגדרת כפיקשן באופן כללי, מה הוא מסתמך? אני טוען, וגם המחבר טען, הרי המחבר הכיר כל ספר שנכתב על חיסול יהודי זגלמביה, כל ספר היסטורי בפולנית ובעברית וביומנים וכל מה שאתם רוצים. כאשר הוא החליט שקצטניק ברומן שלו סלמנדרה מדייק, הוא אומר את זה על סמך כל ההיסטוריה שהוא מכיר. השופטת, שהיא לדעתי הייתה נגועה באותו חיידק של זלזול בספרות יפה שכן מתעדת רגשות ומחשבות, רצתה לפסול את זה. עכשיו לגבי הרומן של אהבה וחושך, אני רוצה, איך אני תמיד אומר, בדידי הווה עובדה, יום אחד התחלתי לקרוא את זה ב7 בערב, ולמחרת ב7 בבוקר לא הפסקתי כל הלילה, וככה 2 לילות עד שקראתי את כל הספר. הייתי מרותק. וחלק מהריתוק, מחוץ לזה שזה רומן יוצא דופן, מכל הבחינות הספרותיות, הייתה שאני גרתי לא רחוק מקרן אברהם, ושאני הכרתי את עמוס עוז, אפילו למדתי איתו במחלקה לפילוסופיה באותה הכיתה, והכרתי את ירושלים בשבילי, הרי אני הגעתי לירושלים ב-1960, ב1 בספטמבר, כשהוא מתאר את הטיול שהיה עושה, כן, לאורך קינג ג'ורג', ואיך שהוא היה מבקר את הדוד שלו, קלויזנר, וכל התיאורים של ירושלים וטרסנטה, אלה היו דברים... קלויזנר היה בתלפיות. אני יודע, אז גם זה וגם הטיול שהוא היה עושה דרך קינג ג'ורג', אני כבר לא זוכר לאן הוא היה מטייל עם המשפחה והולך לדבר בטלפון. אני שהגעתי ב-60, בשבילי זה היה לקבל בחזרה את ירושלים שלא הכרתי לפני 60, כן? וכמו ששלמה אמר, הנאמנות ההיסטורית שם, כן, היא גבוהה ביותר, והמחשבות והרגשות זה שם הדבר החשוב ביותר. למה הגענו לעמוס עוז? בגלל העניין של ספרות יפה כמקור היסטורי מזווית מסוימת. אני חייב רק להעיר על הזמן, סליחה. כן. אנחנו חורגים ב5 דקות. הייתם צריכים להגיד לי, כן? אוקיי. אז אנחנו כאן נסיים את המבוא, ובפעם הבאה נתחיל לקרוא רבי שוגן המלמד. אדם שלח לכם את הטקסט, ואני מודה לכם על ההקשבה ועל הדיון.
תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. פגש תודה רבה, ושוב תודה רבה תודה- לכולם. ושוב תודה על הספר. בבקשה, תודה רבה. בבקשה. אשמח ערב טוב. שתעיינו בו, כי יש בספר הזה, לא בגלל שאני כתבתי, אלא בגלל החוקרים שהסתמכתי עליהם, דברים מאוד יפים. להתראות. להתראות. Guten Abend.